אנחנו הורים למוטי החמוד, בן 6.5, ילד חייכן, שמח, תוסס, מתוק. ילד שנולד לפני 6.5 שנים עם בעיה שנקראת אטרזיה מיקרוטיה, הוא נולד ללא אפרכסת של האוזן. שזה אומר שמבחינה חיצונית אין אפרכסת, אין את האוזן החיצונית, וגם זה חסום לו והוא לא שומע. כדי שהוא יוכל לשמוע בעזרת השם, הוא אמור לעבור ניתוח בקליפורניה שבארצות הברית. עלות הניתוח היא 100,000 דולר, רק הניתוח עצמו. חוץ מזה יש הוצאות נלוות של דרכונים, ויזות, טיסות, שהייה. במשפחתנו יש בלי עין הרע 12 ילדים, אבא בא לי אברך, ואני מזכירה, ברוך השם, לא חסר כלום ביום יום, אבל כזו הוצאה שנופלת עלינו, אין לנו מאיפה לשלם, ואנחנו פונים אליכם בבקשת עזרה. נשמח מאוד על כל תרומה תתקבל בברכה, ואני מאחלת לכם ברכת שנה טובה והצלחה וברכה בכל ובריאות הגוף ובריאות הנפש.